צריך להיות טוב, חזרנו, ועכשיו אנחנו עם עורכת דין ענבר לב, מומחית לדיני משפחה ממשרד לב עוזרוקובסקי. עוזרוקובסקי ושות. היום אנחנו מדברים על נושא טעון, אבל מאוד שכיח, משמורת על ילדים במקרה של גירושים בין ההורים. אז קודם כל, איך בכלל מחליטים אם אין הסכמה בין ההורים? מי יהיה ההורה המשמורן? מי שמחליט זה בעצם בית המשפט. ההורים, כל הורה שרוצה את המשמורת של הילד שלו, צריך להגיש תביעה לבית המשפט, ואז מתחיל פה עניין של מרוץ הסמכויות. יש לנו שני בתי משפט בארץ שבעצם יש להם סמכות מקבילה לדון בזה, שזה בית המשפט לענייני משפחה ובית הדין הרבני. הראשון שהגיש את התביעה, הוא זה שתפס את הסמכות. ולכן זה ממש כמו משחק ילדים, מי שמגיש את התביעה הראשון. ישנם מקרים שבהם זה כל כך מטופש בעיניי, העניין הזה של האישה מגישה ביום ראשון לבית הדין לענייני משפחה, הוא מגיש ביום שני לרבני, אז היא זאת אמת. יש מקרים הפוכים שבהם אחד מהצדדים מגיש את תביעה גירושין לבית הדין הרבני, שבעצם משמורת זה חלק כרוך באופן טבעי בתביעת הגירושין, ולמרות זאת יהיה אפשר במקרים מסוימים להעביר את זה לבית משפט למשפחה, ההפך, בלתי אפשרי. זה מיתוס או שבאמת בית הדין הרבני והאזרחי מעדיפים בדרך כלל לתת את הילדים לאישה? תראה, בית המשפט, ראשית כל, כדי לבחון האם תביעת משמורת, האב שמגיש תביעת המשמורת ינצח בתביעה, צריך לשקול קודם כל מהי טובת הילד, ויש מה שנקרא את חזקה שנקרא חזקת הגיל הרך. זאת היא חזקה שאם האב מצליח להוכיח ולהפריח אותה, אז הוא בעצם זוכה בילדים. החזקה הזאת בעצם רלוונטית רק לילדים עד גיל 6. שזה אומר שכאקסיומה עדיף שהילדים יהיו אצל האמא, כאקסיומה, אלא אם כן האבא מוכיח אחרת. כן, ועוד פעם, אנחנו מדברים על ילדים עד גיל 6, כשמדובר בילדים מעל גיל 6, אז האקסיומה הזאת או החזקה הזאת לא מתקיימת, ואז בעצם יש את הגישה ואת בעצם דעה שאומרת שהילדים צריכים להיות אצל האמא, אבל זה לא תמיד ככה, ובהרבה מקרים שלפחות היו אצלי במשרד, הצלחנו כן לנהל תביעה ולהצליח של אב שדרש את המשמורת על הילדים שלו, ואפילו מתחת לגיל 6 הוא קיבל אותם. ישנם קריטריונים, איך בעצם בית המשפט בוחן ומה הם הקריטריונים. הוא לא יכול לעשות את זה לבד, הרי בית משפט צריך חוות דעת מקצועיות. אז יש את העובדות הסוציאליות של משרד הרווחה, שהן בעצם פקידות הסעד, שהזוגות מגיעים אליה, הילדים מגיעים אליהם, והם נותנים תזכירים. יחד עם זאת, תלוי, אם אני הייתי מגישה תביעת משמורת ומייצגת אב וטוענת שהאם לא ראויה לגדל את הילדים, אז הייתי כן פונה לבית המשפט ומבקשת בדיקת מסוגלות הורית במכונים פרטיים. אבל עדיין תמיד חובת ההוכחה מוטלת על האב, משום שהאמא, רק אם היא לא ראויה, החזקה תעבור לאבא. זה לא מדויק, זה לא מדויק. שוב, זה מדויק רק כשמדובר על ילדים עד גיל 6. אם למשל היום אנחנו מדברים על ילד בן 10, שהאם רוצה את משמורתו, היא צריכה להגיש תביעת משמורת. זה לא מובן מאליו שהמשמורת ילך אליה. ואם האב מעוניין שהילד יגיע אליו, אז האב מגיש תביעת משמורת. אני חושבת שכל כך חשוב, שיש משהו חשוב בהליכי הגירושין, זה לנסות להימנע מהמאבקים האלה שבאמת שמים את הילדים עם עובדים סוציאליים, עם עובדי רווחה. אמת, זה באמת יוצר... ואגב, לדעתי גם רוב הוויכוחים שבסופו של דבר זה כסף. נכון, ובעצם ההורים משתמשים, אני נגיד את זה בריש גלי, ההורים משתמשים בילדים, במלחמה הכספית ביניהם, והילדים, אם טובת הילדים אכן חשובה לכם, הילדים לא צריכים להיות בלב העניין. עכשיו, יש מקרים שבהם באמת תביעות משמורת הן באמת רלוונטיות, שהאב אכן, המשמורת נקבעה לאם, או הפוך, וההורים באמת סבורים שאחד ההורים עושה נזק לילדים, כגון טענות שהן באמת אמיתיות של אלימות פיזית, אלימות נפשית. אלה הן באמת טענות שאם הן נכונות, אז ראוי באמת להגיש תביעת משמורת. יש איזה גיל שבו רלוונטי באמת לשאול את הילד מה הוא מעדיף? תראה, שוב, אני בעצם לא יכולה לקבוע את זה, וגם לא בית משפט, בשביל זה יש עובדות סוציאליות, פקידי סעד ואנשי מקצוע שיכולים לקבוע את זה. יש ילדים שהם בגירים מספיק כדי לדעת מה הם מחליטים בגיל 8, ויש כאלה שבגיל 12 לא יהיו בגירים מספיק, וצריך להתייחס לכל מקרה לגופו. ולכן, עוד פעם, בתי המשפט לעולם, למרות שהשיקול הדעת בידיהם, לא פוסקים ולא מכריעים בעניין הזה ללא שהם רואים חוות דעת מקצועיות, ולא מספיק אחת. לא מספיק התזכירים של פקידי הסעד במשרד הרווחה, אלא בדרך כלל מבקשים עוד חוות דעת נוספות. והם אלה למעשה שקובעות. יחד עם זאת, ראוי לציין שתביעות משמורת הן לאו דווקא נוגעות לילדים. ישנו מקרה שהתברר אצל השופט שוחט, שישב אז בזמנו בבית משפט למשפחה, הוא היום יושב במחוזי, שהגיש איזשהו אב, לא אב, בעל, לשעבר תביעה על החזקת כלב וחתול.
ואז הוא נאלץ לדון בעצם. כן, הוא נאלץ לדון. לא משעמם לו, סביר להניח שמה שהוא רצה באמת לראות זה לשמור פשוט על קשר עם האישה, ולא בגלל החתול והכלב הוא הגיש את התביעה. זה מה שנקבע בפסק הדין, הביאו דוקטור לזיאולוגיה שקבע את מערכת היחסים בין החיות לזוג, וזה באמת היה מצחיק, אבל שוב, זה כמובן יוצא דופן. צריך לציין שבאמת... אם זה נסיים? כן, שבאמת, חבר'ה, אל תשתמשו בילדים במלחמות הכספיות שלכם. זה דבר שאפשר למנוע... ובשביל זה צריך עורך דין הגון. הגון? כן, והסכם, כמו כל דבר. עורך דין בר-לב, יש לנו עוד הרבה מה לדבר בנושא הזה, גם על עניין המשמורת המשותפת שהופך ליותר ויותר פופולרי. אנחנו נפגשים שוב ונמשיך לדבר על זה. תודה.